לפני החיסולים, אז סילביה הייתה הולכת קודם כל לצלם את האיש בשביל לקבל אימות שזה הוא. והיא אמרה להם, אני עוקבת אחריו, אני מסתכלת עליו ואני רואה אותו, הוא לא מתנהג כחשוד, זה לא הוא, תרדו ממנו. והיא דיווחה למפקדה של המבצע שזה לא הוא, אבל היא קיבלה תשובה שמאחר ובכל הפעמים הקודמות הידיעה הייתה נכונה, אז כנראה גם הפעם הזאת היא נכונה והיא טועה. ברגע מסוים הלבישו את סילביה רפאל ביקיני מינימלי כמה שאפשר, ושלחו אותה שתסתובב מול המלצר שישב על כיסא נוח ליד הבריכה. והלכה על ידו 20 פעם כדי למשוך את תשומת ליבו, וחזרה למייק ואמרה לו, מייק, זה לא הוא. הוא אומר לה, זה בסדר, זה בסדר.